מעצרים של פלסטינים הם דבר יומיומי המהווה שגרת פעולה של הצבא בשטחים. לא פעם המעצר כרוך באלימות ויחס משפיל מצד החיילים, הכולל איזוק מכאיב בתנוחות שלא טבעיות לגוף, שמטרתו נקם והשפלה. הוועד גובה עדויות מאותם עצורים ומעביר אותן למצח. מצח הוא הגוף האחראי על חקירת תלונות נגד חיילים. מדובר בגוף בלתי עצמאי, גוף תלוי ששייך למערך הצבאי, מנוהל בידי חיילים. כאשר החוקר בלבוש צבאי נמצא במתק מרכז תאום וקישור צבאי, הקורבן מוקף בחיילים מכל הצדדים, לא זוכה לליווי לתוך חדר החקירות. בדרך כלל מדובר בחוקר מצח שנעזר במתורגומן שהוא לא מקצועי. הקורבן בעצמו לא מלווה באיש, קרוב משפחה או כל אדם אחר שמבין את השפה ויכול להוות לו תמיכה וסיוע נפשי. הקורבן מוצא את עצמו בודד בפני טראומה חוזרת מול אותם חיילים והרבה פעמים באותו מקום בו הוכה או הותקף לפני כן. ואז זה מביא אותו למקום שהוא לא מרגיש בנוח, נותן עדות שהיא לרוב מושפעת מכל המתח שהוא חי וסובל ממנו באותו רגע נתון. מאות תלונות נגד חיילים מתנהלות כיום בוועד הציבורי נגד עינויים ונחקרות במצח. הניסיון מלמד כי החקירות נמתחות על פני שנים. מכיוון שחוק השיפוט הצבאי חל על החיילים עד שנה מיום שחרורם, הסחבת מביאה לכך שהחיילים מתחמקים מאחריות פלילית ומעמדה לדין. דבר שיוצר מציאות נוראית בה לא עומדים חיילים לאחריות, בה מי שעושה פשע לא מועמד לדין פלילי, דבר שמשפיע באופן מאוד גדול על ההרתעה של חיילים אחרים, דבר שלא מפסיק בשום אופן ופנים את האלימות הבאה שתקרה בעוד שבוע, בעוד יום או בעוד שנה.